שבאחריות כמובן, כי משקה אנרגיה יש בזה מלא קופאין, אבל זה הדבר הכי טעים, זה טעים כל כך. וגם כל כך הרבה מפורסמים בתחום האקסטרים מפרסמים אותם, שזה מגניב מאוד. גם תשתו מאנסטר אנרגי, זה טעים מאוד. שתיהם טעימים לגמרי. שתיהם הם בעצם חברות שתומכות באקסטרים, וגם זה מאוד יפה את העיצוב. אתם רואים, יש את הסימן של השור רץ, כמו שיש את השורים פה. הצבעים כמו של מרוץ מכוניות, שזה יפה מאוד. אז שתו רדבול, זה הדבר בין הטעימים שאני טעמתי